ההר כדי גדול. ומים? אתה מאימא. אני לא יודע להר יפקור של אימא שלי. אימא חמודה שלנו. נכון? אני רוצה לדעת למה צריך תעלות על הר גבוה כשזה קשה לי ברגליים. אנחנו ארבעה אחים במשפחה, וגולן הוא אחי הגדול. אני דורש ממנו, אני לא מרחם עליו בגלל שיש לו תסמון נדם. גולניק, אנחנו קמים עכשיו. תסתכלי לי בעיניים. וזה קשה לי. קשה לך להסתכל לי בעיניים? אני אחותך. זו ההזדמנות שלכם, לחזק את הקשר. עכשיו? כן. איזה בטוח. בשביל זה אנחנו עושים את הטיול הזה, בעיקר בשביל זה. כשלקחתי ילד בסך הכל בריא, לא הגנתי עליו מספיק. כל דבר שאני עושה, בשביל שאת תרגישי יותר טוב. הנה, אני נגיב לך את הדמות, לא צריך מה. נגיב על הכל. הכל, הכל, מותר. הנה, אתה עוד שנייה, שנייה, חבובי, תראה. הנה, הגענו. כמו רוב הדברים בחיים שלהם, זה משהו שאנחנו בחרנו בשבילה. לפעמים אני שואל את עצמי, האם יש לנו בכלל את הזכות לעשות בחירה כזאת? תתקעו לי. אנחנו לא יכולים להתקשר לאמא מפה. תסתכלי עכשיו לשם. את רואה מאיפה עלית? אתה אח שלי הגדול, נכון? נכון. אנחנו לא מדברים, אה? ממש דברים. אנחנו לא אומרים לבכות עלינו. אנחנו לא בוכים. זה בשביל הקלוזאפ.